נתתי שם כל כך דרמטי כי למעשה חוויה שטלטלה אותי, המוות של חבר מהתיכון, אייל גרמן נהרג כשהוא היה בשירות צבאי בתרגיל בגבעתי, והמוות שלו למעשה שינה את החיים שלי. נכנסתי לתקופה מאוד קשה. זה דיכאון שבעצם מוביל להבנה אינטואיטיבית, שבעצם באומנות יש גם את האפשרות בשבילי למצוא ריפוי לנפש, ובאותה תקופה במקום ללכת ללמוד רפואה, אני מוצאת את עצמי הולכת ללמוד כאילו אומנות בבצלאל, ורציתי לספר על העבודות שעשיתי עליו. העבודות הכי משמעותיות היו שנה א', עשיתי עבודה שמשתמשת בפנטזיה של פיזיקה קוונטית, ציירתי אותו בשני ציורים וטקסט שבו אני מדמיינת שביקום מקביל הוא בעצם ממשיך לחיות ומנגן סונטה של בטהובן. עבודה נוספת שעשיתי בשנה ב' הייתה עם מיצב פיסולי מאוד גדול שקיבלתי עליו פרס הצטיינות. זה היה עם תחושה מאוד מעניינת כזאת, מאוד קשה, של מוזולאום. בעצם יצרתי רהיטים שהם היו סוג של חלל נגטיבי של הגוף שלו. היה שם צג של מחשב ששוב ביטא את הצד הטרנסצנדנטלי, איזושהי פנטזיה שיש איזושהי אפשרות להגיע לעולם אחר, לעולם של רוחות, לעולם של נשמות. ובעצם אפשר להגיד שכבר בגיל הזה הייתי מאוד מאוד מחוברת לכל מיני שאלות רוחניות על חיים ומוות, ומשם האפשרות הזאת, האפשרות של האומנות כריפוי, התחזקה אצלי, וגם התחלתי להרגיש שאני יכולה להציע את ההצעה הזאת, לתת את הכיוון הזה גם לאנשים אחרים דרך האומנות שלהם. את דיברת על מלחמה, אמנם בעבר, אבל בתקופה הזו אנחנו גם מתמודדים עם מלחמה, לא מלחמה אפילו, אלא מלחמות, אובדן. איך זה בא לידי ביטוי ביצירה שלך? את יכולה להרחיב קצת? קודם כל מה שקרה בשביעי באוקטובר היה כמובן מזעזע ומטלטל עבור כולם, אבל היה איזשהו דימוי שתפס אותי בצורה מאוד חזקה. הצילום של שני לוק על משאית, פשוט לא עזב אותי, ותקופה קצרה אחר כך יצרתי פסל שבו היא נראית רוקדת על כמו כאילו רוקדת, מתרוממת כלפי מעלה על הרסטות, היא באוויר אבל היא מתרוממת, והיה לי מאוד חשוב לקחת את העבודה הזאת שהיא עשויה מחמר, ועם הרסטות זה מאוד פגיע, ולייצר אותה בעצם ביציקה בברונזה, כדי לקבל כדי שהעבודה תהיה לפחות יותר חזקה וכביכול נצחית, כן, שהיא לא תהיה שבירה כמו עבודות אחרות שאני עושה שהן יותר זמניות. הנושא הזה של העיסוק במלחמה הוא מעסיק אותי בעצם מתחילת דרכי, אולי בגלל שהמשפחה משפחה של ניצולי שואה, גדלתי עם סיפורי שואה, והפחד ממלחמת העולם שלישית, שואה אקולוגית, שואה גרעינית, מלווה אותי ונוכח בעבודות שלי בעצם משנה א', ולא ידעתי איך לייצג את זה. אז בעצם באמנות שלי זה נראה כנגטיב, זאת אומרת אני מצלמת, צילמתי בעבר בפילים שקופיות, התפסתי בנגטיב וציירתי מתוך הדפסות נגטיביות, והיו כמה סדרות של עבודות, אני לא אכנס לזה עכשיו. עכשיו אני עובדת על סדרה חדשה שמתעסקת בקורבנות. ומה? מתעסקת בקורבנות? קורבנות, כן. אוקיי. אני מכירה את היצירה שלך כי אני מציירת אצלך בסטודיו. את בעצם בוגרת של אקדמיה אוונגרדית, של בצלאל, אבל יש לך כישרון ריאליסטי יוצא דופן, באמת, משהו מיוחד. איך הפער הזה, איך זה השפיע עלייך כמורה לאומנות? אני מרגישה שהייעוד שלי הוא קודם כל להביא את האומנות לאנשים אחרים, ללמד ציור או פיסול, זה לא משנה, אומנות באופן כללי,
ויש את השילוב הזה של שילוב של הדברים. מצד אחד אני מרגישה שהיכולת, הרצון להתבונן בדברים, הרצון הזה נולד כשהייתי ילדה קטנה ועולה חדשה מליטה ולא הבנתי את השפה ולא הבנתי את המציאות, אז ההתבוננות בדברים, ההתבוננות באובייקטים, התבוננות בפנים של אנשים, זה מה שעזר לי בעצם להבין את המציאות, ושם נולד החלק הזה של הציירת הריאליסטית. מצד שני החיבור לאינסטליישנים, למיצבים פיסוליים, היה מאוד מאוד חזק. כבר בשנה א' בצלאל התחלתי ליצור מיצבים פיסוליים, ולמעשה אפשר להגיד שבתור אומנית עכשווית אני חולשת על כמה מדיומים.